מה קורה חברים? כאן אילי בעוד סרטון חדש. היום אני הולך להראות לכם איך לעשות כרטיסיות ברובלוקס. אז אתם הולכים לכאן. רגע. הולכים לכאן. ואז הולכים Create. נכנסים לקרייט. ואז לוחצים כאן. לא. ואז יורדים למטה עד לכאן. לוחצים על המשחק שם. אני אראה לכם איפה. לא, כי יש כאלה שלוחצים על התמונה, אז אני לא אבלבל אותם. הנה, אתם לוחצים כאן. על זה. לא על התמונה, על זה. אתם לוחצים על זה. ואז אתם הולכים לשלוש פסים למעלה. הולכים למנטוזין. ואז הולכים לפסיס. אוקיי? נכנסים לפסיס. זה יראה לכם את זה. לכם לא יהיה עדיין כרטיסיות. אז אתם... רגע. לכם לא יהיה כרטיסיות, אז אתם תלחצו כאן. ואז תשימו סתם שם פה. לא חייב את זה, אפשר רק את זה. נרשום סתם מחרבש. ואז אתם לוחצים פה. Create box. ואז אתם עוד פעם לוחצים על זה. ואז הולכים לשלוש נקודות. ואז לסלייס. מפעילים את זה. ורושמים את כמות הרובקס. כאילו אם תשימו 7, אתם תקבלו 4. כמה שתשימו 30%. רובלוקס לוקחים 70%. אתם לוקחים. אז זה אומר שאם אתם תשימו 10, אתם תקבלו 7. יש לי כבר מלא כרטיסים. ואז תלחצו על הכחול. כאילו אחרי זה תלחצו על זה. ואז אתם יכולים פשוט לצאת מהכל, להיכנס לאיזה משחק שאפשר לתרום בו. פליז דונט, בואו לכיף, בואו לבית מלון, בואו לבית האח הגדול, בואו פשוט. ויתרמו לכם אפשר. אז יאללה, זה היה הסרטון להיום. אז אנחנו נסיים להיום, נתחיל. ויעלה עוד סרטון מחר, אז יאללה ביי.